יש במדרש כתוב שכשפרעה מוציא את בני ישראל ממצרים, כתוב, ויהי בשלח פרעה את העם. מה הוא כל כך מצטער? ממשילים חכמנו משל לאדם שהיה לו ביצה מלאה יתושים. כל מי שעובר שם נזק, נעקץ, נחשים, עקרבים. מחר אותה, בא מישהו, סיכל את האבנים, סידר את המעיין שהיה בפנים, שהיה מביא, עושה את הביצה, עשה ממנו עמת מים, נטע שם פירות, היה שם פשוט הגן המשובח ביותר בעולם. עובר אותו בן אדם, אומר, מה זה? אמרו, היה שלך, מכרת. לא זיהית את הפוטנציאל שיש פה, אדיר, הפסדת. כך פרעה לא זיהה את הפלא שיש בעם הזה, חשב שזה ביצע, גירשו בני ישראל ממצרים. האמת היא שלא רק פרעה לא האמין בעם ישראל, גם אנחנו לא כל כך האמנו שזה יכול להיות. אין לא יאמינו לי, אומר משה רבנו. באמת, היה כמה פעמים שעם ישראל לא האמין, בסוף היה אמן העם. אפילו משה בעצמו, לא, אמר, איך יכול להיות ממתת שערי תומה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אל תדאג, יהיה, זה בני אברהם, יצחק ויעקב. כל ספר, כל פרשת שמות עוסקת בכך שיש כאלה שלא מאמינים בעם ישראל. מי מאמין בהם? הקדוש ברוך הוא. רבה אמונותיך. גם היום צריך לדעת את זה. אדם צריך לסגל לעצמו את המבט של הקדוש ברוך הוא, שמאמין בעם ישראל, ובסופו של דבר האמונה הרבה הזאת, היא מניעה את כל המלאכים והיא מנצחת. גם אנחנו צריכים תמיד לדעת, גם אם אתה רואה בחוץ כל מיני, מה שיהיה, דע לך שבפנים יש נשמה, טהורה, שאין כדוגמתה, יהי רצון שנזכה לראות אותה מאירה מסוף עולם ועד סופו.